ואתם מוזמנים להצטרף אליי. דרך אגב, הכלי נגינה הזה נקרא אוטו-הרפ, ולפני בערך 8 שנים קניתי, רכשתי לי אחד דרך האינטרנט, וזה חדש. הייתי בניו יורק עכשיו עם תיאטרון גשר, מצגה, ורכשתי לי אוטו-הרפ חדש. לא התקדמתי מילימטר, זאת אומרת לא קניתי דגם משופר חס וחלילה. בסדר. כל אחד עם העבודה הפנימית שלו. לאט לאט. אבל אני אשמח אם תשאירו איתי. Yeah.